ברוכים הבאים לחלק השני של הרעיון עם קובי מויאל, ולפני שנגיע אליו אני רוצה להגיד לכם המון תודה על ההזנות הרבות, התגובות המפרגנות, באמת היה המון. ואני מבטיח לכם שהחלק השני מעניין לא פחות. אז מה יהיה לנו? מסיפורים על השנים המפוארות של עידן נגעי דמק עם כל הכוכבים הגדולים, ועד לעונת הצ'צ'נים הטראומטית. המעבר לשריף טירספול, החזרה לישראל, המעבר למכבי חיפה ולמה הוא לא עבר להפועל באר שבע, על אלי טביב ולמה קובי היה אחראי לפיטורים של רן בן שמעון. קצת ארצות הברית ושאלון סיום מרתק, יש למה לצפות. בוא נדבר על עוד שחקנים גדולים, אתה הזכרת את זה כזה בקטנה על לואיס פרננדז, דרך אגב הוא המאמן שאלה אותך לבוגרים בפעם הראשונה? הופעת בכורה שלי, כולם חושבים שהיא נגד הפועל תל אביב בבלומפילד, אמנם היא הייתה בליגה נגד הפועל תל אביב בבלומפילד, ואתה יודע, באותו תקופה הייתי בן 17, ובית"ר ירושלים מקום ראשון נגד הפועל תל אביב מקום שני, איזה שחקן בגיל 17 זורקים להופעת בכורה כזאת, רק משוגע כמוני, אבל ההופעה הבכורה האמיתית שלי הייתה נגד הפועל חיפה, עם אלי אוחנה וגיא אזורי, בגביע הטוטו. ואיך היה, איך הרגשת אז בהופעת הבכורה? התרגשתי מאוד, היה חסר שחקנים, שוב פעם היה חילופים של, היה בתקופה של פניג'ל, היה הרבה שחקנים שלא עברו בו בקרה, אלו שחקנים מהנוער, היה אחד אחד שם נגד הפועל חיפה, אווירה נתן גול, וזהו, ושנה אחרי, כבר באותו שנה לקחנו את הגביע בנוער, שנה לאחר מכן לקחנו דאבל בנוער, ובא לואיס פרננדז, והביאו לו צ'ק פתוח, עם הרבה מאוד כסף, אמר להם תבחר אחד, שתיים, באותו תקופה אני חושב דודו דן היה יד ימינו של לואיס, הביא שחקנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ולואיס, לשמחתי, והיושר המקצועי שלו, לא זז אף פעם, תשמע, היה באותו תקופה שחקנים ברמה מאוד גבוהה, וזה היה אלברמן, וזה היה אינסומבו לפני שבואטנג הגיע, והוא נתן לי לשחק. ולואיס הוא אחד כזה, שגם כשחקן הוא גם היה קשה אחורי. הוא ידע לזהות פוטנציאל, והיה לו צ'ק פתוח להביא שחקנים ברמה מאוד גבוהה. אז לואיס הוא כן נקודה בקריירה שהיא מאוד מאוד משמעותית עבורי. אמרת באחד הרעיונות שהוא המאמן הכי טוב שהיה לך בקריירה. כן, אני חושב שלואיס פרננדז וג'ובאני סווארסי, המאמן שהיה לי בניו יורק, שהוא גם היה שחקן גדול בניו יורק שם ברדבולס, אם אני לא טועה, וגם המאמן שהיה לי בשריף, חואן פרננדו, שהוא הגיע ממחלקת הנוער של ריאל מדריד, משלושת המאמנים הטובים שהיו לי, כמובן שיש גם הרבה מאמנים ישראלים טובים, אני לא אומר שלא, רוני לוי מאמן מדהים, וגיא לוזון שימנתי בבני יהודה, ואלי גודמן בנבחרת, לא חסר מאמנים טובים שימנו אותי לאורך הקריירה. ויוסי מזרחי שאלה אותי, יוסי מזרחי בעונת האליפות הראשונה שלי ב-2006-2007, שזרח אותי למים העמוקים. היה לו הרבה מאוד שחקנים, ויוסי האמין בי. אז אני יכול לומר לך שיש הרבה מאוד מאמנים שלאורך הקריירה שלקחתי מהם הרבה מאוד דברים טובים, ולמדתי מהם, וסליחה אם שכחתי מישהו. בוא נזכיר קצת את השמות למי ששכח, איזה שחקנים הזכרת, רק את הקשרים האחורים, אבל היה גם בלמים, אריק בנאדו, שמעון גרשון, מיכאל זנדברג, אבירם ברוכן כמובן, קורן פיין, דוד אמסלם, ברק יצחקי, עמית בן שושן, עומרי אפק, מילובן מירוסביץ', פרננדז, בואטנג, ואתה כולה, כן? סליחה, לא מזלזום לך לי, אתה בן 19, כאילו אתה, איך אתה מרגיש כשאתה נכנס לחדר הלבשה עמוס באגו שכזה? אז בוא תקשיב, הילדים היום שנכנסים לחדר של מאיר ארוש, ילדים שעולים מהנוער, יש להם חולצה מקופלת עם מגבת וגרביים. אני באותו תקופה, לקחנו דאבל בנוער, והייתי מתלבש בחדר של הנוער, עם בגדים של נוער, ושהבוגרים היו יוצאים לאימון, היית יוצא. הייתי יוצא לאימון, מתחבר אליהם, ונגמר האימון, יורד להתקלח בנוער לבד. הדברים האלה, ששחקן היום מקבל מהר מאוד, הכל,
חוזים, סוכנים, כספים, כל מיני דקות משחק, שזה שערורייתי בעיניי, כל מיני דברים, כמו שאמרתי, מה שבא בקלות, הולך בקלות. וזה מה שאני מעביר לשחקנים שכל מה, אתם צריכים להתאבד על הקריירה שלכם, ושאני, אני זוכר שאני כל יום בקריירה שלי, אני זוכר שהייתי מגיע, הייתי עושה בבוקר, אימון עם חנן אזולאי, חנן אזולאי היה מנהל המקצועי של מחלקת הנוער. כן, הייתי עושה זכן. איתו אימון מול הקיר של 40 דקות, ואז רק אז יוצא לאימון עם הבוגרים של עוד שעה וחצי. אימון של טכניקה עם חנן אזולאי, ואז הולך לאימון של, של, עם הבוגרים של, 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 של שעה וחצי. הייתי עולה לבוגרים, כאילו, אנשים לא היו מבנים, הייתי מקבל בהתחלה הרבה מאוד קללות וביתות, כי הדור של הוותיקים של פעם, זה לא הוותיקים של היום. ממי חטפת הכי הרבה? וואו, עזוב, אני לא רוצה להגיד, אבל הייתי מקבל ביתות, הייתי מקבל שפיצים מאחורי בתאומים, הייתי מקבל נזיפות, אתה יודע למה? מה, לחשל אותך? לא, כי זה דור כזה, הייתי לוחץ, הייתי חוטף כדורים, הייתי מעצבן אותם, והם לא רגילים לזה שיבוא מישהו, הרי מישהו עולה מהנוער, צריך לתת כבוד. צריך להלך לידם על קצות האצבעות, לא לחלץ כדורים, לא להרים באוויר. אז אני הייתי בא ולא רואה בעיניים. וזה מה שנתן לך את הכבוד מולם? אולי מערכה? אלף כל, רכשתי, הערכה. אחרי הערכה מגיע הכבוד. לא מגיע כבוד ואז הערכה. קודם כל אני צריך להרוויח ביושר את מה שמגיע לי, ואחרי זה יבוא הכבוד. לדוגמה, היה אימון מסכם, יוסי מזרחי החליף ביני לבין בועטנג לאורך כל השבוע, וכי היה איזה, הוא היה פצוע, הוא לא יודע אם הוא ישחק, לא משנה, קצת עשה פוזות, ואני כל המשחק, הייתי בקבוצה הנגדית נגדו, ורק בחלץ לו כדורים, בחלץ לו, הוא היה משתגע מזה, עכשיו בועטנג מי היה לוחץ אותו? הוא אמר, הוא היה שחקן ברמה מאוד גבוהה, ותמיד שהוא באים אליו, בעיקר צעירים, היו נותנים לו לעשות מה שהוא רוצה, עד שהוא יעביר את הכדור, הוא יעבור אותם. הייתי מגיע, בום, שם את הגוף, לוקח את פעם, פעמיים, שלוש, בפעם השלישית, בום, אני מקבל ביתה לביצים עם הכדור, ביחד. אני עושה גליץ', לוקח את הכדור, והוא במקום כאילו להרים את הרגל מעליי, נותן לי ביתה לביצים עם הכדור ביחד. באותו שנייה, אריק בנאדו, שאריק בנאדו ושימון גרשם הם כאילו מהוותיקים הכי גברים שיכולים להיות, רץ אליו, ושם לו ראש בראש, אמר לו, זה פעם אחרונה, אתה לא עושה דבר כזה. ודרק היה שחקן שמרוויח 800 אלף דולר, זה בערך 400 אלף שקל בחודש, ואני הייתי מרוויח בקושי 3,000 שקל בחודש. יפה. יש לך עוד סיפורים כאלה? אני אוהב את הדברים האלה. ספר עוד איזה חוויה עם איזה, גם פבריס פרננדס היה משוגע, לא? פבריס, כן, כן, פבריס, אבל היה לו קטע עם יוסי מזרחי, עזוב, לא נעים לזה. תראה, יש המון המון חוויות, בעיקר שהייתי צעיר, הייתי גם סוג של, עד שבאמת קיבלתי את המעמד שלי, והבנתי באמת ליד הקריירה שלי הולכת, הייתי גם סוג של היצר כזה בחדר הלבשה. היינו, אלירן דנין שהיום מנהל לקבוצה, היינו חבורה כזאת, אלירן דנין וברק יצחקי, היינו כל החבר'ה, תראה איזה שמות, אבירם ברוכיאן ויצחקי בן שושן, היה ארבטמן באותו תקופה, היינו תמיד אחרי, נגמר האימון, נשארים ביחד, הולכים לאכול ביחד, הולכים אחרי זה לשחק כל מיני משחקים ביחד, עושים, אנחנו כל מיני, היום תסתכל כולם, כל אחד נגמר האימון, המאמן שורק, פאק בורח כל אחד לבית שלו, לפינה שלו, אין סף, אין, אתה מבין למה זה נראה ככה? זה אחת הסיבות שזה נראה ככה. אז דוגמאות מביתר יש הרבה, אבל שלא יהיו לטובתי בצד הזה, אז הן יהיו מצחיקות מאוד, אז עדיף שלא. לא נורא, אבל תשמע, אני חייב לשאול אותך את השאלה הזאת, אני כמובן בטח שאלו אותך ברעיונות עבר, או אוהבים להזכיר לך, זה המקרה האגדי של טיבריוס דראו, שכבר זיכרונו לברכה, מבקש ממך באימון בטדי לתפוס את הכדור ביד, ואז אתה נוגח בו, מה, תספר לנו על המקרה. אני אספר לך, אני אמרתי לך, אני לימודים לא היה בראש שלי. אני מגיל צעיר כיוונתי מטרה, ואני לא אומר את זה לשחקנים שלי חלילה. כן. חייבים ללמוד, חייבים לרכוש השכלה, אבל אני הייתי משוגע בראש. היה אימון בוקר, הייתי הולך לאימון בוקר, לא הייתי הולך לבית ספר. היה בגרות, היו אומרים, קובי, אני אשלים את זה אחרי זה. דור של פעם, דור שונה,
שהייתי מוכן לעשות הכל בשביל הקריירה שלי, להתאבד עליה. ו... אני זוכר שבאחד האימונים טיבריוס היה חולה עליי, היה מאוהב בי. זה מאמן שמגיע מארסנל. כן. אימן את תיארי אנרי, אימן פאברי, איזה שמות הוא, אתה לא מאמין. הוא יושב איתנו בחדר אוכל, פתאום מתקשר אסן ונגר. אתה רואה בצג, אנסן ונגר. דברים הזויים. תיארי אנרי נפצע, בום, הוא טס לשבוע לשקם אותו, חוזר. הוא היה חולה עליי, אני הייתי חדור מוטיבציה ורוצה להצליח. הייתי כל מן, אני הייתי הדוגמן שלו באימונים. הוא רוצה להסביר תרגיל, קובי, תבוא לפה, אני הייתי מסביר תרגיל. עכשיו הוא אמר, הוא שם איזה דמות, ואמר לי, קובי, תקפוץ עם הכדור כוח ותתפוס, אתה יודע. ואז הוא אומר לי, catch the ball with your hand. עכשיו, hand ו-hand ו-head, يعني ידיים וראש באנגלית, זה מילה שהיא דומה. אנשים נקראים עליי מצחוק, וזה היה בסירייה הפותחה של ארץ נהדרת, ואני זוכר שבאותו תקופה היינו במשחק נגד סכנין בחוץ. וזה שודר ביום חמישי בשידור ישיר בארץ נהדרת. עכשיו פתאום אני שומע את ברק יצחקי דופק על הדלתות, אני רואה את ג'רום לרואה יוצא, אני רואה את אבירם על הרצפה, אני רואה את כל השחקנים נקראים מצחוק. עכשיו אני לא מבין מה קרה, למה אני דיברתי עם אבא שלי באותו רגע בטלפון, להגיד לו שאני בסגל ואני מבסוט וזה, פתאום הם מראים לי בטלפון, בטלוויזיה, שהייתי בסירייה הפותחת של ארץ נהדרת. ועכשיו הוא אומר לי, קובי, אתה יודע, תחזיק את הכדור ביד, עכשיו אתה יודע, hand ו-head, זה דומה, ויש לו מבצע צרפתי. אז זה היה... קיצור, אין מה לעשות, זה נתפס לך, ואתה מקבל את זה באהבה, אתה אומר. אני מקבל את הכל באהבה, את הפציעות שלי, את כמובן את ההצלחות שלי, את הכישלונות שלי. היום אני מקבל את זה באהבה. כן. ברור, זה חלק מההצלחה. מי שלא יודע להתמודד איתם, ומי שלא יודע לקבל אותם, גם לא יגיע לאן שהוא רוצה. טיבריס דראו היה ים שוגע, נכון? כאילו, פסיכופת כזה בקטע טוב, כאילו, של מאמן כושר, לא? וואו, אחד מהגדולים שעברתי, כמובן שעברתי הרבה, דרור שמשון, והרבה מאמנים, מאמני כושר ברמה מאוד גבוהה, בעיקר בחול גם, ואני יכול לומר שהוא באמת, הוא איש מקצוע מדהים. רוב האימונים שאני עושה היום לשחקנים, חימום, ויש כאלה שחוזרים משיקומים, חזרה למגרש, כבר נוגעים בכדור, עוד אני אומר, הרבה מאוד מתרגלים, זה תרגלים שדומים לו. אז זה גם אחת הדוגמאות של אתה יודע, של מאמן, שחקן של עבר, שלוקח דברים מהעבר שלו, ומנסה, לומד אותם, ומנסה ליישם אותם להיום. בואו נתקדם קצת בקריירה. עברת, שחית באליפות, היית חלק מאותה עונה של ביתר, לא שיחקת הרבה, אבל עברת אחר כך לשתי עונות השאלה בהפועל כפר סבא ובני יהודה, איזה משהו שאתה זוכר משם, או שנתקדם כבר לחזרה שלך לביתר כשחקן הרכב? בכפר סבא אני בקושי זוכר, אני זוכר שאחרי עונת האליפות שלי הלכתי לבני יהודה. אני זוכר שהיינו במחנה אימונים עם יצחק שום, הנה רצית סיפור, בבקשה. כן. עשיתי מחנה אימונים מדהים, היה במירלו, בהולנד. מחנה אימונים באמת מדהים, ויצחק שום, וכולם מחמיאים לי ופה ושם, והוא הנחית את בורטנק באותו רגע. ישר מיידית, בלי לשוב פעמיים, יצחק שום מגיע מאולימפיאקוס, פנתנאיקוס, דאבלים, מכבי חיפה, מאמן נשים, אתה יודע. אומר לו, דופק בדלת, אני אומר לו, שני משחקים, כבר לא שיחקתי במחנה אימונים. אני במהלך הקריירה שלי, אני לא רוצה להיות נער פוסטר. לקחתי עייפות, אני רוצה להתקדם בקריירה שלי. אני אשחק, אתה בונה עליי? הוא אומר לי, אתה תהיה טוב, אתה תשחק. אצלי רק מי שטוב משחק. אמרתי בסדר, מצוין. דופק אימונים, דופק פאק, מספרות, גליצ'ים, מחלץ. משחק אחד, מחוץ ליציאה. משחק שני, מחוץ ליציאה. הוא אומר, מה זה, מה קורה פה? דופק בדלת, שוב פעם. ואני לא אחד שנוהג לדבר עם מאמנים. לדעת, מאמנים אלה שמזמינים אותי לחדר לדבר איתם, להציעה איתם וכאלה. אני לא, הייתי צעיר. כן. ואיזה זכות יש לשחקן צעיר, עם כל הכבוד בין 19, לבוא לדפוק בדלת של יצחק שום. אני אומר לו, אני לא רוצה להפריע לך, אבל אתה אמרת לי שמי שטוב זה, אין לי בעיה. אם אני לא טוב, תגיד לי, אני אלך. אז הוא אומר לי, קובי, מה אני יכול להגיד לך? הבאתי 800,000 דולר בואטנג, אני יכול להשיב אותו בספסל. אמרתי לו, תודה רבה. לחצתי לו את היד, הוא עושה לי, מה אתה עושה? סגרתי את זה, הלכתי. יום למחרת כבר הייתי בבני יהודה. אחת העונות הכי טובות שלי בקריירה.
כן, אני זוכר, אני זוכר. אז היום שחקנים אוהבים להיות שחקני פוסטר, ולהגיד אני שייך לביתר, או שייך לזה, ושייך לשם. לכו, תשחקו. אתם חייבים לשחק. אתם יכולים להגיד אני משחק פה ואני משחק שם, אתם קובעים לעצמכם את הקריירה. תלכו לשחק כדורגל, תאמינו בעצמכם, ודברים טובים יקרו. ואחת הסיבות שעברתי לבני יהודה, זה שסיימנו באותו שנה לפני ביתר ירושלים בטבלה, זה היה, אני זוכר, אז ביתר לקחה גביע עם ראובן עטר, נכון. ואנחנו סיימנו לפניהם, נתתי גול לביתר, אתה זוכר, עם בני יהודה, בראש. חגגת? חגגתי בחצי חגיגה, אל תפיל אותי, זה לא הייתה חגיגה. כי היום אסור לך, אתה משחק 5 דקות בקבוצה, אתה לא יכול לחגוג מולה. לא 5 דקות, אתה רק היית רשום בטופס. אתה לא חוגג. אני אגיד לך משהו, בגלל שאני משחק פנטסטי, שזה גם את המשחק באותו תקופה, אז היה בערוץ 11, היה יאל ברקוביץ', הוא פרגן לי וגם נבחרתי שחקן המשחק ופה ושם, ונתתי גול, פדרו גלבן הרים כדור, נגרתי להרחבה, אתה נותן גול, נראה לי זה היה ראשון שני בקריירה שלי, אתה רואה מסך שחור, אתה לא רואה כלום. עשיתי 2 צעדים של חגיגה, אבל ואז בדיוק בא לי לירן עטר ואסי בלדות, וכפיר אדרי, תסתכלו בסרטון, תופסים אותי, מושים אותי, עושים לי מטומטום, מה אתה עושה, אתה בהשאלה, אתה צריך לחזור לשם שנה הבאה. אז עצרתי, רק עצרתי. אבל יש דברים, אתה יודע, אני במהלך הקריירה, יש דברים שאתה לא שולט בהם, אתה יודע, בתשוקה, באנרגיה. כן. הקהל שביתר גם מבין, אתה יודע, זה מקצוע של שחקן. לא, אבל הוא די סלח לך, כי חזרת אחרי השאלות האלה, והפכת להיות... ללא ספק. הוגן, שחקן הרכב. ללא ספק, הוא סיפור אהבה מגיל צעיר. אני יכול להגיד לך שיש שועדים שמגיל נוער מלווים אותי. עד היום, אני יכול להגיד לך שאני מסיים, לפעמים שאני מסיים את האימונים והולך לשידור ברדיו, שולחים לי הודעות, וואי, קובי, איזה כיף לשמוע אותך, כמו במגרש עם מלא תשוקה, אנחנו לא זוכרים את היום, אנחנו לא שוכחים את היום שעלית על המגרש. כיף לראות את התגובות האלה, כיף לראות אוהדים ש... תשמע, תמיד יש את האוהדים החדשים, שהילדים, את הקומץ, אבל בסופו של דבר, הקהל, החיבור שהיה לי לקהל של ביתר, הוא היה באמת מדהים. זו הייתה התקופה, למי שלא זוכר או שכח, זה היה אחרי הכסף הגדול של ארקדי גיידמק, הקבוצה התקיימה, אתה יודע, שנה אחרי שנה מעצמה, מכוח האנרציה, אני אומר, ובראיון לשלומי אהרוני, שותפך ברדיו לפני 2 בערך, בידיעות סיפרת שהרגע הכי גדול שלך, היה דווקא משחק בית מול הפועל תל אביב, עונת 2012-13, שיחקת אתה, אריאל הרוש, אבי ריקן, בן שושן, עמית, שי חדד, מתן ברש, יחן עזריאל, ניצחתם 3-2, למה בחרת? כמה שחקני בית אמרת? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יכול להיות שאולי היה עוד. שכחת, כן. דן אייבינדר או מישהו מהם גם. יכול להיות, אוקיי. למה בחרת את הרגע הזה? כי אני אגיד לך משהו. א' כל לנצח את הפועל תל אביב בטדי, במשחק סופר חשוב, עם קהל מטורף, היינו 9 שחקני בית באותו תקופה. זה הייתה, לפי דעתי, זה היה עונה של הצ'קשים, נכון? לפני אולי. כן, כן, כן. לא, זה הייתה עונה של הצ'קשים. אנחנו פתרנו את העונה עם אלי כהן השריף. אלי כהן אומר, מה זה? מה יש בסגל הזה? אין פה כלום, אין לו פה. הוא הביא 2 זרים, דינוש גבורץ וגלבינה, מקרואטיה. עשינו פתיחת עונה, יוסי, מטורפת. ניצחנו את מכבי תל אביב ברבע גמר, אם אני לא טועה, ברמת גן. ניצחנו את הפועל תל אביב באותו שנה, 2, גם בחוץ בבלומפילד וגם בטדי. לא זוכר מתי ביתר אי פעם ניצחה את הפועל תל אביב 2, עצוב. היינו 9 שחקני בית, היינו מחוברים לקהל, אני מדבר איתך משחק בית, נגד קבוצה תחתית, בום, 15-20 אלף. בום, 15, משחק גדול, אתה לא יכול למצוא כרטיס. לאבא שלי לא היית יכול למצוא כרטיס. בדברים כאילו עזועים, החיבור היה משמעותי. ואמרתי לך, כי אחד, תשמע, צרקתי באצ'טקה עם נבחרת ישראל נגד מקסיקו, 90 אלף צופים. ברור שזה אחד מהרגעים המרגשים בחיי. צרקתי בקוסמוס, בניו יורק, נגד ולנסיה, 33 אלף צופים. ברור שזה רגע שמסמן משהו. אבל הקטע הזה של 9 שחקני בית שרצים ביחד, ומאמן שמחובר, וקהל שמחובר, הכל היה כזה כמו מעטפת מלאה, עד שבדיוק הגיעו הצ'שנים,
זה היה משחק גם אישי שלי וגם קבוצתי, באמת, שאני לא אשכח כל החיים שלי, ואני יכול להגיד לך שגם אחרי שפרשתי, ולפעמים אתה נכנס ליוטיוב ורוצה קצת להיזכר בעצמך, לראות מה עשית, זה המשחק שאני יכול לשים היום ולהיזכר בו. זה מדהים, ואני זוכר את אותה עונה, הייתה מרגשת, וזה מדהים שבאותו רעיון... שניצחנו ברגע האחרון בסכנין. כן, כן, אבל עוד לפני כן, הייתה שם שאלה באותו רעיון, על השאלה של לבכות בגלל כדורגל, וסיפרת על משחק בית באותה עונה, עונת הצ'צ'ים, קיבלתם גול בדקה האחרונה, לא זכרת אז איזה משחק, אבל בדקתי את זה, זה כנראה הפועל עכו, קיבלתם גולים בדקה ה-80 ובדקה ה-91, מיובל שבתאי, נגמר 2-2. נכון, נכון. וסיפרת שהרגשת דקירה בלב, ירדת לחדר הלבשה והתפרקת, ושלא היית השחקן היחידי שזה קרה לו. זה היה עד כדי כך טראומטי? אני אגיד לך משהו, תראה, היינו חבורה נורא מגובשת שחקני בית. אני מדבר איתך על שהיינו מסיימים משחק, אבי ריקן היה גר במעלה אדומים איתי, ושי חדד, היינו מסיימים משחק, הולכים לבית, יושבים ביחד. נגמר המשחק, הולכים יושבים ביחד, ברמה שממש היינו אחים אחד של השני. לפני אימונים, אחרי אימונים. עכשיו, הגיעו הצ'צ'נים, לא שבאשמתם, אתה יודע, כאילו, הביאו אותם, שחקנים מצ'צ'ניה, ופתאום כל העונה, מקום שני, רבע גמר גביע, אתה הולך וניצל בשנייה האחרונה, איפה? בסכנין. מגרש הכי קשה, יורקים עליך, מקללים אותך, אם אתה מפסיד שם, אתה יורד ליגה. יורדים ליגה, ממקום שני לירידת ליגה. מעונה, תראה איזה קיצוניות, מעונה אחת הכי טובות של ביתר ירושלים, לאחות העונות הכי קשות שיכולה להיות. והיה נקודת שבר, וגם ראו אותה בסרט של התאורה לעד, מי שראה את הסרט, כן. בתוך ראו אותי יורד שם, ובועד בפחים. לא יכלתי להחזיק את זה. כשחקן הייתי משחק עם הרבה מאוד רגש. ואני יכול להגיד לא לך... לא שמרת שסיבות, בבטן. לא שמרתי. הייתי... כמו שאתה אומר, אתה לא בן אדם ששומר בבטן. אני לא בן אדם ששומר בבטן. היום אני קצת יודע יותר לעבוד עם הראש, אבל כשחקן, בעיקר צעיר, הייתי עובד עם הרבה מאוד רגש. ואני יכול להגיד לך שבאמת, אני כאילו איבדתי את זה. אני יכול להגיד לך שברמה שהייתי מגיע לבית, והייתה לי אז, אותו תקופה, אשתי, שתחי, הייתה בת זוג שלי, חברה שלי. לא הייתי יוצא קצת חלב. מהפחד, מהאוהדים, מהבושה, להגיע, שאתה, כל מקום שאתה הולך זה, קובי מויאן, אתה נכנס לקניון, קופצים עליך, אתה הולך, לא הייתי נכנס לקניון חצי שנה, אתה הולך למקולת, המוכר, ראית מה עשיתם, ראיתם איך אתם נראה, כולם יש להם, אני חוץ מערכת יום שישי לאמא שלי לאכול ארוחת ערב, לא הייתי יוצא מהבית. אז תבין גם, כמה המועדון הזה היה מחובר אליי, ואם אחרי זה ניגע, שרציתי לחזור, אתה מבין גם כמה נפגעתי בגדול. כן. אז אני יכול להגיד לך, שהייתה נקודת שבר, גם נגד נתניה וגם נגד אקו, שהפתענו בדקות הסיום, אם אני לא טועה, והאצטדיון היה ריק, היו מגיעים 100-200 מועדים, מ-20-30 אלף, 100-200, וגם ה-100-200 רק מקללים אותנו, אבל אנחנו לא אשמים, אנחנו גדלנו במועדון הזה, אנחנו הענקנו בו הכל, בסופו של דבר, אתה יודע, נגמרה העונה, אני כבר, אני הייתי יחסית בעונה מצוינת, עד מה שקרה היום עד שישנים, ומפה כבר, אתה יודע, התקדמתי, יצאתי לחול, אלי תביב הגיע, רכשת המועדון. אבל לפני זה, אני דווקא רוצה שנתמקד בעונה הזאת, כי הייתה טראומטית, לא לך כמובן, כמו שאמרתי, אריאל הרוש שילם מחיר אישי כבד. עד היום. וגם היום, גם ב, אתה יודע, העונה, שהיה דיבור, שמועות שאולי הוא יחזור, עלו שאלות, טוב, כיצד יקבלו אותו בקהל, אבל גם ז'נטה לסניקוב, שעשינו איתו פרק, סיפר לנו שהעונה הזאת היא די גרמה לו להחליט, שהוא לא רוצה יותר לאמן. זו הייתה עונה שגרמה לאנשים, הרבה אנשים פצע בלב. נכון, נכון. אני יכול להגיד לך שאני הייתי תקופה, עם פצעים בפנים, מלחץ. כן. אתה יודע מה זה שאתה קפטן, גם, הייתי גם סוג של קפטן בקבוצה, בחלק מהמשחקים. הכל על הגב שלך, הרבה מאוד צעירים, הרי אבי וחן עזריאל ובראשי, וכל השמות שאתה אומר, זה שחקנים שכאילו אני שנה, שנה וחצי מעליהם, אני כאילו נרשב כבוגר, אני בן 23, כן.
אני נשאר אבקיק, כי אני כבר קרתי אליפות, ואני כבר כביכול שחקן מוביל בקבוצה. וזה פשוט לא נתפס. אתה, אין לך יום, אין לך לילה, כל אימון מתפוצץ, כל אימון אבנים, כל אימון שרפו את החדר על בשם. לא יודע, דברים שהם, כשאתה היום מסתכל למחורה, אתה אומר, בוא, זה חלום בלהות. ואני גם באותו שנה, יכול להגיד לך שיצאתי לשריף כבר בסוף העונה, אבל אני כבר כאילו, כמו שהשלמתי בפרישה שלי, ככה גם השלמתי באותו תקופה שאני כבר השארתי את ביתר בליגה, ירדה לי רשימה עמוקה, ירדה לי אבן מהלב. ויכולת לעזוב בלב שלם, כאילו. כן, כי נסיעות לקריית שמונה, לסכנין, למשחקים האלה, זה דיכאון. נסיעה של 3 שעות, זה דיכאון. הנסיעה עברה לי מסכנין לירושלים, אחרי שנשארנו בליגה. וואי, אתה לא מבין. אתה לא מבין, רק חיכיתי שתיגמר העונה. אז ציינת את זה שנשארתם בליגה, וגם אז אלי טביב הגיע, ועברת לשריף טיראספול, אלופת מולדובה, ואז, אתה יודע, מי בכלל הכיר שיש כדורגל במולדובה, אבל את האמת, כשהיא ניצחה את ריאל מדריד בעונה שעברה בליגת האלופות, כאילו, קיבלו את האסמכתה שיש קבוצה כזאת, קודם כל, ספר לי על המעבר הזה. מי קיבל אסמכת? אתה קיבלת אסמכת. לא, אני הכרתי עוד לפני, אבל אוהד הכדורגל. אתה מודע לזה, יוסי עדני, ורק כשנתתי לחול אני הבנתי את זה, שאנחנו ישראל נקודה בגלובוס, שחוץ ממלחמות ושנאה, לא מכירים בנו. לא כדורגל, אולי מכבי תל אביב, מכבי חיפה. אז אנחנו להגיד על שריף טיראספול, קבוצה שמשחקת 14, 15, 16 שנה קבוע במפעלים אירופאים וליגת אלופות ובתים של ליגה אירופית, להגיד עליהם, אז זה קצת נראה לי, אנחנו בוא ניכנס לזה. א' כל בוא תגיד את משהו קצת, משהו לטובתי, אמרת לי לפני השידור, קובי, חצי שעה, 40 דקות, אנחנו כבר נראה לי שעתיים בטלפון, אז נראה לי שאני מסקרן מאוד. מה, אתה גנוב? אני מבחינתי תמיד, אנחנו שעה 23 דרך אגב, ואם אתה, יש לך זמן, אני בכיף יכול להאריך. אני עוד מעט צריך, עוד מעט יאללה, אני מתחיל אימונים, אבל לא, אבל יש לי זמן, תקשיב. מעולה. היה לי הצעה מלוזן, הסוכנים שלי קצב, אדם קידן הביא לי הצעה מלוזן, משוויץ, ועוד הצעה משוויץ. שתי הצעות משוויץ, שעל פניו, יוסי, איך זה נראה? שוויץ, מדינה מתקדמת, גובלת עם גרמניה, עם אוסטריה, מלא סקאוטרים, ועד הצעה משריף טיראספול, שלומי בנזה, אני נראה לי השחקן הראשון שהוא הוציא לחול, שריף, הסוכן של מנור היום, מנור סלמון, הוא הביא לי הצעה משריף טיראספול, אני כמוך, לא מכיר, למה? עונה לפני זה, באים צ'רנה מוריץ אודסה, שמים לי איציק אורן פיין, אז היה שוער שלי, שוער ביחד, לקחנו אליפות, ואחרי זה בעלים של יושב ראש של ביתר ירושלים, שם 700 אלף יורו על הכרטיס שלי, כדי שאני אעבור לצ'רנה מוריץ אודסה, הוא לא שחרר אותי. עכשיו, צ'רנה מוריץ אודסה זה באוקראינה, גם מדינה מתקדמת. פתאום אני מקבל הצעה ממולדובה, משריף טיראספול, אני אומר לעצמי, מה זה? מה פתאום? אין סיכוי בעולם. זה לא מה שחלמתי, זה לא מה שרציתי. אין סיכוי שאני רשם. אבל זה כבר בשלב של קריירה, שאני כבר פחות עובד עם הבטן ויותר עם הראש. יש לי מסביבי, כמו שהיום יש למנור סלמון ולהרבה שחקנים, אירן זהבי, יש להם מעטפת, גם באותו תקופה אני הייתה לי מעטפת, היה לי סוכנים, שהלכו איתי 18-19 שנה, שזה רונן וגילת קצב, ושלומי בנזה שהוציאו לחול, והיה לי דן ולנסי מאמן מנטלי, ואבא שלי שהוא מקצוע מדהים, והייתה לי את אשתי, שאתה יודע, היה לי מעטפת, והיה לי מאמן, עוד מאמן כושר שהייתי מתייעץ איתו, היה לי מעטפת טובה, וכבר חשבתי הרבה מהראש ולא מהבטן. ואמרתי, רגע, תעצור שנייה, אל תשלול, תיכנס. בדקתי, חקרתי, מסעדות, בתי קפה, כאילו זה בסוף, כמובן, מתקנים. כל נקודה, איפה נמצא המגרש, איך נראה המגרש, איזה צבע משחקים, הראתי לפרטים הכי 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 קטנים. אני פתאום יחס ליוטיוב, ואני רואה את הקומפלקס שלהם, אתה רושם ביוטיוב, שריף טיראספול קומפלקס, 5 פעמים זכה כקומפלקס הכי מפואר באירופה, 16-17 מגרשי אימון, מגרשי טניס, מסעדה שרק לאקדמיה, אקדמיה רק לילדים קטנים,
מסעדה שכאילו רק לקבוצה הבוגרת, בריכת שחייה, חדרי, משהו מטורף. אני אומר, אני נוסע לשם. אני הולך לשם. אני יודע שהליגה שם חלשה, אבל אני חושב על הקריירה שלי. מה אני עדיף? ללכת ללוזן, שאמצע טבלה ומטה בשוויץ, או ללכת לקבוצה שלוקחת אליפות, שאמורה לקחת אליפות על הנייר, ומשחקת במפעלים אירופאיים. אז לא חשבנתי מה יגידו הכתבים, מה יגידו הפרשנים, מה יגידו אנשים סביבי. פשוט הלכתי ואמרתי לעצמי, שמעכשיו אני מתרכז רק בכדורגל. הגעתי לשם, ראיתי משהו מדהים. כאילו, לא צריך, אני משפשף את העיניים, אני אומר, זה במולדובה? כאילו, מדינה, עולם שלישי, מאחורינו, בהרבה מאוד מובנים, בתשתיות, בתרבות, ליגה שהיא חלשה, פתאום אתה רואה, מעצמה. מגיע לשם, חותם על חוזה, ביום שלישי, כבר ביום חמישי פסייק בקבוצה נגד וייבודינה, בליגה האירופית. חותם על חוזה יפה, ברוך השם. יש לי גם משם סיפור מצחיק. אני חותם על החוזה, יש לי שם מענק. במענק, חשוב מסכום מסוים. נתתי משחק של החיים נגד וייבודינה, הנשיא, שהוא אוליגרך, בצורה מטורפת, באמת, מקורב לפוטין והכל, הוא גם מוליגח מפיונר, כאילו ברמם באמת אין דברים כאלה. הגיע לה, עשינו אחד אחד, הייתי באמת מצטיין, מגיעים לשם לאודיטוריום, אומרים הבעלים מגיע, עכשיו הבעלים בחיים לא יצריך קשר עם שחקנים, אם הוא מגיע, קרה משהו. אני מגיע לשם, כולם יושבים באודיטוריום, 7 ברזילאים יש לנו בסגל, 2 מסרביה, 2 מקרואטיה, סנגל, גאנה, 19 זרים היינו בסגל. פתאום הוא בא אומר, מתחיל, הוא עומד על הבמה, נכנס עם, אתה יודע, עם שומרי ראש וכאלה, פוצ'ימוי, בלה, תנחוי, פוצ'ימוי, בלה, תנחוי, מתחיל לדבר, ופוסיד, ולקלל, וזה, עובר אחד אחד, היינו כוכב אחד לובנור אנריקה, כוכב כדורגל באמת, נכנס לשם, אומר לובנור, פוצ'ימוי, עובר לריקרדיניו, ברזילאי, פוצ'ימוי, פתאום מגיע ישראלקי, פה, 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 והייתה מתורגמת לידי, אני לא מבין מה הוא רוצה. הוא יוצא על כולם, בכללות וזה, פתאום הוא אומר, איפה אני יכול, ואז שאלתי אותו, מה קרה, עשיתי משהו? ואז היא אומרת, עכשיו הוא שואל אותך שאלה, עכשיו אני עוד שנייה, משתין במכנסיים מפחד, זה לא בן אדם רצי, אתה יודע, הוא אומר, איפה אני יכול למצוא ישראלים כמוך? משהו כזה. ופחדתי, אז עכשיו הוא אומר ללובנור וריקרדינו, שתי הברזילאים, הוא אומר להם, לובנו, פוצ'ימוי, בלה, טה-טה-טה-טה-טה. שתי הבונוסים שלהם עבור המשחק, הם שולחים אליי. תבין לאיזה מצב הכניס אותי. שאני שלושה ימים הגעתי, שפתאום כל העיניים עליי, כי דפקתי משחק טוב, ופתאום הנשיא אוהב אותי, אני כמו הבן שלו, והבונוסים שהם צריכים לקבל, ותאמין לי, זה בונוסים כבדים מאוד, הוא אומר להם, אתם לא מקבלים את הבונוסים, בגלל שסריתם גרוע, אתם מקבלים את הבונוסים שלכם לקובי. למחרת הגעתי לחדר הלבשה, אני פותח את התא שלי, מחכה לי שם שלוש מעטפות, קובי, ועוד שתיים שהם לא שלי. מה אתה עושה מצב כזה, יוסי? שאלה טובה, אני כאילו עדיין באלה מהסיפור, כאילו מהשומרי ראש, אני, הלב שלי היה יורד בתחתונים. כל משחק שהוא היה מגיע, הוא מגיע עם 3-4 מכוניות של פג'רו, אחריו, הוא היה מגיע, אתה יודע, כולם עומדים דום, באמת, הוא היה באמת באמת אוהב אותי, והיחיד שהיה לו דיבור, נגיד היינו משחקים נגד טוטנאם, הוא לא הסכים לי לשחק. יצאנו נגד, עשינו 2-0 נגד טוטנאם בליגה האירופית, בטירספול, ואז יצאנו ללונדון. עכשיו, אני הייתי עם קרע בשריר, קרע קטן של מתיחה של 10 ימים. הוא מתקשר לשם, הנשיא, שהוא ליגח, ומה עכשיו, אתה יודע, שריף בשבילו, הקבוצת כדורגל, זה טיפה בלב ים. הוא יש לו סופרמרקטים, תחנות דולק, הוא הכל שם. הוא מתקשר ואומר למאמן, קובי לא משחק נגד טוטנאם בלונדון. ואני איזה בלגן עשיתי במלון בלונדון. אתה לא מבין איזה, חוץ מלהזמין עם משטרה, עשיתי שם הכל. אמרתי, בוא נה, אני הגעתי עד לפה, לחור הזה, בשביל המעמדים האלה, אני לא אשחק, פתאום הבן שלו נכנס.
הבן שלו בא ללונדון, הוא נשאר שם, במולדובה, הבן שלו הגיע ללונדון, הוא גם אהב אותי מאוד, והיה בינינו חיבור טוב, אמר לו, תקשיב, התחלתי לבכות לו, ולמאמן, תקשיבו, זה הקריירה שלי, בשביל זה הגעתי לפה, והוא אומר לי, קובי, תקשיב, יש לנו נגד משחק נגד אנג'י מחצ'קלה מרוסיה, עוד 10 ימים בליגה האירופית, משחק שהוא סופר חשוב, שמכניס הרבה מאוד כסף. אם אתה תיפצע נגד טוטנהאם, אתה תקרא לעוד חודשיים, כי השיר אתה תקרא אותו יותר, יותר קשה, אתה תהיה בבעיה, אנחנו נקנוס אותך, אנחנו נעיף אותך, אנחנו ככה. אמרתי להם, לא מעניין אותי, אני לא מרגיש כלום, אני מרגיש מצוין, יוסי, אני לא יכול ללכת. לא יכול ללכת. מרגיש מצוין, עושה אימון בחצי הליכה, דופק זריקת וולטרן בישבן, פאק, עושה עוד אימון הכנה, עוד זריקה, לפני המשחק עוד זריקה, כבר אני בשלוש זריקות בשלושה ימים, לוקח כדור לפני המשחק התפלם, מקבל בשמונה סן, הכי טוב על המגרש. מי שרים באותו תקופה בטוטנהאם? אריקסון, אריק למלה, דפו, המגן ימני של מנצ'סטר סיטי היום, פרננדיניו, פאוליניו, באמת, וואו. עשינו אחד אחד, בלונדון, אם אני לא טועה, ובאמת נבחרתי שם כשחקן מצטיין, באמת דקה 65-70 הוא הוציא אותי, כי כבר פחד לסכן אותי, והנשיא נשם לרווחה, וגם אני. אתה אומר, גם שנשארת בריא וגם שנשארת בחיים מהאוליגרס. אני לא החמרתי, לא החמרתי את הפציעה, ואז הוא נתן לי 3-4 ימי חופש, ואחרי 3-4 ימי חופש האלה, שחקתי אחרי זה 90 דקות נגד אנג'י מחצ'קלה, ויצאנו בתוצאה מצוינת שקיבלנו בדיוק את מה שהוא רוצה. סך הכל מבחינת התנאים שם במולדובה, אני מניח שזה, אתה יודע, כדורגל שונה, מגרשים אחרים, אם אתה אומר אתה יודע, התנאים של שריף טובים, ושאר המועדונים זה פחות, לא? אתה מגיע לשם, אתה תופס את הראש, אתה לא רוצה לפתוח את העיניים. אתה אומר, מה זה? בוא נגיד, 1970, אוקיי? מבחינת המדינה, התשתיות, הבניינים, הקבוצות, המצטדיונים של הקבוצות. אתה מגיע לשריף, אתה רואה 2050 בפיוטשר, כמו העתיד. אתה רואה, אתה יודע, היום אני יכול להגיד לך, שהרבה קבוצות של מאמנים הולכים לשם לעשות קורס מאמנים במולדובה, ולראות את המתקנים. אז אחד מהמאמנים גם שהלך לשם יום אחד, שלח לי הודעה מאוד ארוכה בפייסבוק, קובי, אתה לא מבין איך אוהבים אותך במולדובה. לא הבנתי איך הגיע לזה. ואז הוא אומר שהם היו בקורס מאמנים שם, הלכו לראות את המתקנים, ויש שם כאילו תמונה גדולה שלי במנהרה של האצטדיון, כי אז באותה תקופה היינו באמת קבוצה מובילה, והוא אומר שידעו שהם ישראלים, אז כל מה אמרו קובי, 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 כי אני הישראלי הראשון שהגיע לשם, והיחיד עד היום. אז כאילו, אתה יודע, נתפסתי שם כמו במעין של סמל ישראלי כזה, שעד היום אני בקשר שם עם כל האנשים, דרך אגב. וכל פעם שיש משחק של ליגת אלופות, הם שולחים לי כרטיסים, שאני אבוא לראות, ורוצים לעשות איזה, כמו איחוד כזה של כל השחקנים של אותו תקופה. נכון שמאז הגיעו להישגים יותר יפים, אבל התהליך הזה התחיל שאני עוד הייתי שם. וזהו, ושאתה יוצא למשחק, אם נחזור לתרבות שם, אתה מגיע למשחק חוץ, ואתה אומר, מה זה? אתה מסיים בדשא סינתטי כמו בבית וגן, ויציע כמו בעמק הרזים בהפועל ירושלים. כאילו, אתה יודע, אתה רגיל לקבוצה ליגה ראשונה, אתה אמור לראות, חוץ מזימבורג אישינב, ומלסמי, שזה שתי קבוצות, זה אני בחירות שם, כל הקבוצות שם, זה באמת, אתה בא... זה ליגה א' ומטה כזה, אתה אומר. לא, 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 כן, כן, ליגה א', לא במטה, ליגה א', אבל יש שם 2-3 קבוצות, כמו זימבורג וזה, שזה ליגה טל, שזה כמו, נגיד, תגיד כזה, חדרה, רעננה וכאלה. אני הגעתי לשם שהם היו במקום שישי בטבלה, בגלל שהם היו בשלושה מפעלים, ליגה אירופית, גביה וליגה. ליגה אירופית, כאילו, גביה וליגה המקומית. והיינו בפער של 6, לקחנו את האליפות בפער של 12, שתבין כמה שהליגה שם פחות טובה. כן. אבל הקבוצה עצמה היא מעצמה.
איך שמתייחסים לשחקן, איך שמתייחסים לאימון. הצוות שלנו היה זר, מאמן כושר היינו מאמן כושר מריאל מדריד, והמאמן של הקבוצה היה בנו של ברצלונה. כאילו, באמת, הרמה של השחקנים שם הייתה מאוד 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 גבוהה. זו קבוצה שאני מדבר איתך, שאנחנו באים פה לישראל, אנחנו כאילו לוקחים, לא לוקחים באליפה, אבל אנחנו לוקחים אליפות, כמו מכבי חיפה היום, שלוקחת ככה אליפויות, ככה היינו, כאילו, אם היינו משחקים בליגה הישראלית, ככה היינו בליגה הישראלית היום. וגם אחרי זה ראית ששריף בא נגד הפועל באר שבע פה בליגה האירופית, ראית 3-3 בטרנר, זה קבוצה, ואחרי זה נגד ריאל מדריד, ואינטר שהיא ניצחה אותם. הם בתהליך התקדמות, ודווקא אנחנו בנסיגה אחורה. וזה אחת הבעיות שקורות בישראל, להבדיל מאירופה. שאנחנו, יש כל כך הרבה כישרון ופוטנציאל בישראל, אבל אם תיקח אולי 3-4 קבוצות, אין לך יותר מדי עניין בישראל. זה אחת הבעיות שלנו. טוב, דיברנו על זה מקודם. בואו נתקדם למכבי חיפה. שיחקת רק שנה בשרי, וגם סיפרת, תשמע, הרעיון שלך עם שלומי, לקחתי משם את הכל כמעט. סיפרת שאתה די מרגיש, כאילו אם יש משהו שאתה מרגיש פספוס, זה שלא המשכת עוד בשריף, אז לא, למה לא, חזרת לא. לישראל? אז שוב, אם אנחנו נראה, זה בדיוק כמו ההחלטה של הפרישה שלי, ועוד הרבה החלטות בקריירה. יוסי, לא חלילה בשחצנות. הגעתי לשריף בעונה הראשונה שלי, ואני אחד שכל הזמן רואה קדימה, רואה קדימה, רוצה לטרוף, רוצה להגשים. הגעתי בשנה הראשונה, נבחרתי, קשר השנה במולדובה. לקחנו אליפות, לקחנו סופר קאפ, ובתים של ליגה אירופית. כאילו, אתה אומר לעצמך, מה אתה יכול מעבר לזה? בא לי כל מיני הצעות. עכשיו, בכלל לא כיוונתי לחזור לישראל. אשתי הייתה בהיריון מתקדם, וכאילו הרפואה שם, אתה יודע, זה... עזוב, נו. אני לא רוצה להגיד לך, אתה מזמין אמבולנס, בא לך פיאט אונו עם פנס. עזוב, זה כאילו קטע הזוי, הרפואה שם מאוד מאוד מאחורה. והרגשתי שהגשמתי את הכל מבחינה מקצועית, ואני חוזה לשנתיים, חוזה, בשנה השנייה, חוזה בעוד 20%, כאילו חוזה גבוה. והיה לי פתאום שתי אפשרויות, או ללכת ללודה גורץ, אלופת בולגריה, או לראיו ויקנו מספרד. אז באותה תקופה אימן את ראיו ויקנו מקלל האגדי, הקשר האחורי, שהיה בריאל מדריד, צ'לסי וכאלה. והוא ראה אותי, הוא רצה אותי מאוד. אחת הבעיות שלא היה לי דרכון אירופאי. אז שם בספרד נראה לי יש מותר רק 3 זרים, לא כמו שחקן ישראלי. אתה יודע, בכל הכבוד. בלודה גורץ, ראיתי כביכול עם המזוודות כבר בפתח של הבית, אבל זה גם נפל מאיזשהו סיבה. פתאום אשתי יולדת פה בישראל, והפועל באר שבע במרוץ מטורף אחריי. נפגשתי עם אלונה ברקת אצלה בבית, בתל אביב. אישה מדהימה, אישה חכמה, אישה שעוטפת בהרבה חום ואהבה. הם באותו תקופה שיחקו בוורסמיל, זה היה השנה האחרונה שלהם לפני המעבר לטרנר, עם אלישע לוי, ובדיוק ברק בחר חתם באפול באר שבע, ואז בא לי הצעה ממכבי חיפה. באותה תקופה הייתי בנבחרת ישראל, עם יוסי בניון, ערן זהבי, כל החבר'ה, היינו במסע בארצות הברית שבועיים. שחקנו נגד מקסיקו ונגד הונדורס, ואחרי זה המשכנו את הטיול, נשארנו קצת בווגאס, ניו יורק, חתרנו לישראל, פתאום קיבלתי טלפון מהסוכן שלי, שמכבי חיפה רוצים אותי. עכשיו, אתה שם עליהם משקולות, הפועל באר שבע, קבוצה אז לא גדולה בישראל, בווסרמיל במשחק, באצטדיון הישן הזה, ברק בחר אימן בקריית שמונה באותו תקופה, אם אני לא טועה, והם בתהליך חיובי, חזר ברדה, חזר בוזגלו, והם מאוד מאוד רצו אותי, אסי רחמי מתקשר המון, באמת, באמת, הם באמת רצו אותי. והתקשר בדיוק אותו תקופה, יוסי בניון חתם במכבי חיפה. הביאו צוות זר, לראשונה לישראל צוות זר למכבי חיפה, סמי עופר חדש, אתה שם את זה על המשקל. אתה אומר, אתה לא יכול לוותר על זה. אתה אומר, מכבי חיפה שחקת קבוצה מוכשרת, שחקנים מוכשרים, מועדון יציב לאורך שנים, בעל בית רציני, קבוצה מאותרת בכדורגל ישראלי, סמי עופר חדש בעונה הראשונה, יוסי בניון האגדי,
חוזר מליברפול, צ'לסי, ארסנל לישראל, הוא חוזר למכבי חיפה. צוות זר, אני יכול להגיד לא? חתמו אלירן עטר, שכטר, ורמוט, יוסי בניון, תראה איזה שמות אני נותן לך פה. קובי מועל הקטן. פתחתי, חתמתי לשנתיים שם, ויתרתי על ההצעה מבאר שבע. פתחתי דווקא יחסית טוב מאוד, הקהל מאוד מאוד התחבר אליי, והקהל של מכבי חיפה מאוד טוב ואני. מי שלא גדל במחלקת הנוער או מזוהה, הוא לא כל כך מחובר אליו. הקהל של מכבי חיפה, אני יכול להגיד לך, עד היום, הוא מאוד מאוד אוהב אותי. ולראיה גם מכבי חיפה שיחקה נגד פריז סן ז'רמן, הם שלחו לי לליגת האלופות, שלחו לי כרטיסים, לי ולילד שלי. כי נכנסתי להם שם ללב, גם למערכת עצמה, הם שלחו לכל השחקני העבר, אבל רק מי שעשה מעל הופעות מסוימות, לזה לא הגעתי, כי קראתי את הרצועה, או מי שהביא איזה תואר מסוים, ואני לקחנו גביע שם באותו תקופה עם רוני לוי. בשנה הראשונה הלך לי טוב, פתחתי דווקא אחלה, מצוין, עם אלכסנדר סטיינוביץ' המאמן הזר. מחזור 12, קראתי את הרצועה הצולבת נגד מכבי תל אביב בגמר גביע הטוטו. בשנה השנייה חזרתי לאחר מכן ממש בתחילת העונה עם רוני לוי. רוני לוי החליף את אלכסנדר סטיינוביץ'. רוני לוי מכיר אותי כבר משלוש קדנציות, פעמיים בבית"ר ירושלים, ועכשיו אחד במכבי חיפה. שיחקתי אצלו די הרבה, הוא יודע הוא רוני גם אחד שקרא את הרצועה הצולבת כשחקן, הוא גם ידע להחזיר אותי בהדרגה, היה לא פשוט. היה לא פשוט כי היה לך גם שיקום ארוך, וגם אחרי זה עוד פציעות בציעה, כאילו קראת את התורמים. השיקום הוא הפוך, השיקום הוא לא היה ארוך. בדרך כלל לפציעה כמו שלי, אומרים חזרה של 8-6 חודשים, 6-8 חודשים. אני היה לי נזק סחוסי מעבר לקרע בצולבת והמיניסקוס והחלק, והרצועה הפנימית, היה לי גם חלק בסחוס שנפגע. שהרופאים שלי אמרו לי, קובי, זה שנה. אני חזרתי אחרי 6 חודשים, שזה כאילו רק משוגעים חוזרים אחרי דבר כזה. אבל אז אולי זו הייתה טעות בדיעבד? בדיוק. בגלל החזרה המוקדמת שלי, באו לי הרבה מאוד פציעות קטנות אחרות, בטן תחתונה, מפסה, חורי, תאומים, אבל עדיין שיחקתי הרבה משחקים, המשכתי לשחק אצל רוני לוי, גם מחליף, גם בהרכב. מה גרם לך לחזור מהר? סליחה שאני מתעכב איתך על זה. שוב פעם, השיגעון, אתה יודע, מי שחקן נבחרת ישראל, ושחקן בכיר במכבי חיפה, להיות פתאום, לקרוע את הרצועה, אתה רוצה לטרוף את העולם, אתה בכלל לא רוצה לחזור לישראל אחרי שריף טירספול, אתה ממשיך לאירופה, כל האופציות באירופה נפלו בגלל דרכון אירופאי, והיום בחרת במכבי חיפה, המזל הלך לרעתי, מועדון באמת שאני מאוד אוהב ואני מעריך אותו, כי באמת הוא גם לאורך השיקום, זה מועדון שידע יודע לטפל בשחקנים שלו. אני יכול להגיד לך שצריך גם לדעת איפה להיפצע. אני יכול להגיד לך שבמקומות אחרים לא היו מתייחסים לשחקנים כמו שהתייחסו לי בחיפה. הייתי פעמיים באיטליה בשיקום והם עזרו לי. וגם בישראל, כל מה שביקשתי הם נתנו לי, ינקלה הוא בן אדם מדהים, הוא זימור, נתן לי את כל הזה מסביב, המנהל קבוצה באותו תקופה היה אדורם קייסי, רוני היה לו הקשבה והערכה אליי, הם ידעו שאני גם מאוד מאוד להוט לחזור. אז לקראת סוף העונה גם כבר חזרתי, השלמתי כבר כמה פעמים 90 דקות, ניצחנו את בית"ר ירושלים בסמי עופר, ויום בהיר אחד רוני לוי התקשר אליי, אני זוכר, הייתי עם אשתי ועם הילדה באוטו, פתאום אני רואה רוני לוי על הצד. עכשיו, אני מסוג השחקנים של פעם, מאמן מתקשר אליי, אני כאילו כולי בבעלה, אני עומד דום, זה לא כמו היום, אתה יודע, ילדים חוצפנים, מייזים מתקשר למאמן. אני, אתה יודע, רואה לי מתקשר, אני אומר לילדה, תצאי עם האוטו שלא תפקד, ילדן תהי בשקט, אתם, נבעלתי, אמרתי, מה קורה רוני מתקשר אליי? הוא אומר לי, קובי חמוד, מה שלומך? עכשיו שזה קובי חמוד, אתה יודע, זה אני כבר בן 30, זה לא קובי, אתה חושד, כן. עכשיו, הוא אומר לי כמה הוא אוהב אותי וכמה הוא מעריך אותי, כי אני יודע, כי גם בביתר הייתי בשבילו הרבה מאוד שנים שם, עזרתי לו וגם שחקתי בשבילו, וגם, לא רק בשבילו, בשבילי, אבל גם בעיקר היה בינו חיבור מצוין. הוא אומר, תקשיב, אני יודע בדיוק מי אתה, ואיזה תשוקה יש לך לכדורגל, ומה המטרות שאתה מסמן, אני יודע שאתה לא יכול להיות שחקן ספסל, כל החיים שלך הייתה שחקן הרכב. אני הולך להביא בתפקיד שלך זר, אתה אחרי פציעה קשה, אתה תחזור, אני יודע שאתה תחזור, אני מכיר אותך.
אני חושב ש, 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 שאתה לא תקבל מספיק דקות בשנה, ש, בשנה, בשנה השלישית. עכשיו, כאילו, תקשיב, כאילו, עם כל הכבוד, נגמר לי החוזה, יכול להגיד לי ביי, ושלום ישראל. הוא מתקשר והוא מסביר את הסיטואציה, שזה לא מובן מאליו. יכול להגיד לי קובי בפוסט באינסטגרם, תודה רבה על שנתיים, שלום. למרות, לקחנו גביע, זכיתי בגביע, במכבי חיפה. כן. והוא אמר לי שהוא יודע, הוא יודע שאני שחקן הרכב כל החיים, וקשה מאוד פתאום לרדת להיות שחקן משלים, וזה כנראה מה שיקרה במכבי חיפה. הוא אומר לי, אבל אני חושב, אם אתה שואל אותי, אתה צריך לחזור לבית שלך לביתר ירושלים. אמרתי לו, בוא נראה, תביב לא רצה אותי אז בתקופה שיצאנו לאכול אותי ואת אבי אירי כאן, אז למה שהוא ירצה עכשיו? ואז נגמר השנה, היה כמה גישושים, עם בני יהודה, נתניה וכאלה, וגיא לוזון מתקשר אליי. גיא לוזון סגר בביתר ירושלים, אומר לי, קובי, אני רוצה אותך, קשר אחורי, גיא לוזון אימן אותי בבני יהודה, יודע מה אני שווה, אמרתי לו, אבל אלי תביב, אתה יודע, הוא אומר לי, אתה יודע, הוא לא מאמן שאפשר לקבוע לו גיא לוזון. פתאום אני רושם שיש חילוקי דעות בין גיא לוזון לאלי תביב, ואז ממנים את רן בן שמעון. רן בן שמעון גר שתי בניינים לידי בחיפה. רן בן שמעון ראה אותי כל בוקר בשיקום שלי, יוצא לבריכה, חוזר בצהריים לחדר כושר, יוצא בערב במגרש. שלושה אימונים ביום, כמו משוגע, לא בית, לא ילדים, לא אישה, הזנחתי הכל, כדורגל, כדורגל, כדורגל. הוא היה רואה אותי, יוצא עם משקפת, המשקפת כבר הייתה עליי כבר באוטו. של הבריכה, ברמה כזאת שאני הייתי חדור מטרה. עכשיו, רן בן שמעון גם העריך אותי כשחקן, ואז הוא חתם בסוף בביתר. וחתמתי בביתר ירושלים, עשינו קמפיין מדהים באירופה. זיו אריה היה עוזר מאמן שלו, באותו תקופה. שיחקתי, פתחתי את רוב המשחקים בהתחלה באירופה, טוזלה, ניקוסיה, ואחרי זה כבר בליגה, אפשר להגיד שרן בן זימון עזב את ביתר ירושלים בגלל קובי מויאל. ותשאל למה? למה? רן בן שמעון כבר, בגלל שלא נשאר כבר מה לעשות באירופה, נשאר רק את הליגה, ולא, אתה יודע, אלי תמיד אמר, אנחנו לא נרד ליגה, אנחנו לא ניקח אליפות, אני רוצה להריץ שחקנים, קובי כבר בין 29-30, אני לא יכול למכור אותו. באותה תקופה בא דיוויד קלטינס, היה שחקן ששנה לפני נראה לי עם דראפיץ, זה היה, לא זוכר אם זה היה, שהוא קידם אותו מאוד, והוא ראה בו פוטנציאל למכור אותו. עכשיו, אלי תביב וגם רן בן שמעון חושבים וחשבו שאני, אתה יודע, קובי יותר מנוסה, יותר טוב, ואני שיחקתי רוב המשחקים. וברגע שראו שכבר אין מה לעשות, מבחינת תארים, טבלה, את התוצאה והטבלה, אז הם החליטו שהם רוצים להריץ את קלטינס. ואלי תביב אמר לרן בן שמעון, אם קובי משחק, אתה תלך הביתה. שיחקתי, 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 שיחקתי. עד שפעם אחת זה היה ממש רציני, הוא אמר לו, תקשיב, אני רוצה ש... הוא אמר, תקשיב, אבל קובי, אני צריך את הניסיון שלו, אני צריך את הזה שלו, אני חושב שהוא... דוד עוד לא בשל, ודוד, דרך אגב, חבר שלי טוב עד היום, אחלה ילד שבעולם, שחקן מדהים. בהחלט. מכיר אותו, ואימנתי אותו, ומחזק אותך... אני רק אומר את הסיטואציה שהייתה, ובסוף, אפילו זה היה כותרת ביציע עיתונו, יציע עיתונות היה עם רון קופמן, נדב צנציפר, לא זוכר אם זה היה, ונדב צנציפר פותח בכותרת, רן בן שמעון פוטר בגלל קובי מויאל. אם אני משחק נגד בני יהודה, אז רן בן שמעון הולך הביתה. רן בן שמעון הולך עם האמת שלו, אבל הוא גם הלך הביתה. ואם נתחבר לזה שהוא אחד המאמנים הכי טובים היום בארץ, אז זה בגלל שהוא תמיד הלך עם האמת שלו. ואני חושב שהוא איש מקצוע מהטופ 3 בישראל. אני מניח שאלי תביב הוא לא דמות שאתה אוהב ומתחבר אליו. לא, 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 לא. בוא נשים את הדברים על השולחן. אלי תביב הוא ביזנסמן. כשאלי תביב רצה את קובי מויאל בכפר סבא, אז עם אלי אוחנה שאימן, הוא הביא את קובי מויאל לכפר סבא, והוא אהב אותי והוא מעריך אותי מאוד, ועד היום שהוא רואה אותי. אבל הוא ביזנסמן, זה אלי תביב, אין לו רגש. לא אכפת לו. הוא רוצה, הוא רואה מה קורה קדימה עם הקבוצה, עם מה הזה, הוא ביזנסמן. אז אתה לא כועס עליו? פשוט יש לי שיחות מנתינה תוך כדי. זה אחת הסיבות שגם הוא לא החזיק כל כך הרבה מעמד לאורך שנים בהפועל תל אביב, בבית ירושלים, כי ראו שהוא לא בא נטו מאהבה, הוא בא
אתה יודע, הוא בא גם כי זה המחלה שלו, הכדורגל, וגם כי הוא רצה להרוויח כסף מכדורגל, ואני חושב שהוא הבעל בית היחיד שהרוויח כסף מכדורגל. אז אתה לא כועס עליו? לא, אין לי כעס עליו. א', כל אם לא הייתי כועס, תקשיב, בסופו של דבר השלמתי את החלום שלי והגעתי לארצות הברית. אם הוא היה רוצה שנשאר בבית"ר ירושלים, לא היה לי את החוויה הזאת. בסופו של דבר היום אני מודה לו על זה שהוא לא העריך את החוזה בבית"ר. הוא עשה טעויות, גם עם הקהל וגם עם שחקנים דומיננטיים בבית"ר, שאני חושב שבסופו של דבר הוא גם שילם עליהם. לא סתם הפגינו לו מול הבית. תראה, הוא לא פייר. הוא יודע להביא שחקנים, הוא יודע מה הוא עושה. הוא לא פייר, אבל בסופו של דבר גם הקהל לא מטומטם. יודעים למה המטרה שלו. אם הוא היה כזה גדול בהפועל תל אביב, הוא היה, הוא הביא גביעים והגיע לאירופה שם בתקופות הטובות שלהם. למה זרקו אותו? מי זורק אחד כזה? אותו דבר בביתר, הוא בא משיח תימני, נכון? על סוס זה. ולמה הוא גמר עם הפגנות וזה? כי יש איזה משהו מקולקל בתהליך שלו, והקהל של ביתר אפשר להגיד עליו הכל. מטומטם הוא לא. הוא זיהה לאורך שנים, הוא בא, הציל אותם, נכון? מהפירוק, מהזה. אבל בסופו של דבר הם רוצים מישהו שמחובר לקהל. אז אם נחבר את זה היום לביתר ירושלים, אברהם הוא עובד ביתר ירושלים, אני יודע את זה. בוא נקווה שהוא יוכל להחזיק את ביתר ירושלים שנים, כי אני לא יודע מה האמצעים הכלכליים שלו. אבל ביתר חייבת יציבות כלכלית ומקצועית. רק כך היא תצליח, ורק כך גם במחלקת הנוער יש שינויים, כי כרגע, אתה יודע, זה לא מבשר טובות. וכל כל המצב הזה, שהיום ביתר ירושלים חובה במחלקת הנוער ובבוגרים, זה לא בגלל אברמו. זה התחיל בתקופה עם טביב. טביב לא השקיע במחלקת הנוער. אנחנו לקחנו עדיפויות. הוא ריסק. הוא ריסק את המחלקה. אז אנחנו לקחנו גביעים ועדיפויות ותארים, וקבוצות היו מגיעים, קבוצות גדולות היו מגיעות לבית וגן, היו מפסידות כבר בשער היד הנקודות. היום, עזוב, נו, אני לא רוצה להגיד לך מה קורה במחלקת הנוער, אבל זה התחיל בתקופה עם טביב. ולהרוס, קל מאוד. לשקם, זה תהליך ארוך של בנייה, של חשיבה, של הבאת מאמנים נכונים, של הטבת מטרות מסוימת, זה לא לחיצת כפתור. ואני מקווה שאברמו וכפיר אדרי, אני יודע שהם מאוד רוצים, השאלה אם יש להם את הכיס הנכון העמוק בשביל לשקם את מחלקת הנוער, שאם אתה שואל אותי זה צעד אדיר, כי בסופו של דבר הם יביאו פחות משאלים בחוץ, והם ישבירו יותר שחקני בית, ימכרו בעתיד, אז זה win-win situation, כמה שהם ישקיעו במחלקת הנוער, כך הם ייצרו יותר פירות, ובואו נקווה שיחזיקו הרבה מעמד, כי אתה יודע, כל החוסר היציבות הזאת, זה הדבר הבולט בית"ר ירושלים. מסכים איתך, לא נספיק להרחיב על ארצות הברית, אבל היית שם וסיפרת קצת משהו שאתה תיקח משם? חוויה הכי גדולה בחיים שלי. אחד הרגעים הכי עצובים בקריירה שלי זה שעזבתי את ניו יורק. אם הייתי יכול, הייתי כבר פורש שם ולא הייתי חוזר לישראל. רמה מאוד מאוד גבוהה של שחקנים ותרבות ספורט ומתקנים. הלוואי עלינו בישראל. קבוצה שלוקחת פה בישראל אליפות, מכבי תל אביב ומכבי חיפה, זה קבוצה שיכולה להתברג אולי במרכז טבלה ב-MLS, ה-MLS זה רמה שהיא 4-5 רמות מעל הקטע המקצועי וההתנהלותי בישראל. הם פעם היו מאחורינו בצעדי ענק, היום הם ב-10 צעדים פור עלינו בישראל. זהו, בגדול אני יכול להגיד לך שזה אחת החוויות הכי גדולות שהיו לי בקריירה. לא יכולת להישאר שם? למרות שהקבוצה נשארה? לא, היה לי חוזה, נסגרה הליגה. עשיתי, שבו לי את החוזה, נסגרה הליגה. לא היו לך הצעות שם? היו לי הצעות מקבוצות בשכר מאוד מאוד נמוך, וכאילו כביכול שם לעבור עם אישה וילדים ממדינה למדינה, זה לא כמו שאתה נוסע פה לתל אביב ל-45 דקות, זה טיסות של 6 שעות. כן, לגמרי. אבל אני יכול להגיד לך שיוסי מזרחי, שאימן אותי בביתר באליפות, אמר לי פעם, באחת השיחות שלו בחדר הלבשה, שחקן צריך, וזה חשוב שישמעו גם המאזינים, ובעיקר השחקנים הצעירים, שחקן יודע שהוא עשה קריירה גדולה, ברגע שהוא יודע מה, כמה חשבון הבנק שלו, כמה תארים הוא לקח, וכמה חוויות הוא עשה לאורך הקריירה, רכש לאורך הקריירה. אז יש לי הרבה חוויות, גם ברוסיה, במולדובה, בארצות הברית,
תארים, כמובן שלשמחתי גם אישיים, גם קבוצתיים, השגתי הכל חוץ מדרבי בבוגרים, השגתי הכל, כי מבחינתי דרבי בבוגרים זה כמו תואר, וחשבון הבנק, אני לא מתלונן, עשיתי קריירה יפה, והיום אני גם משביח אותה מהצד השני, וזהו, תראה, אנחנו כבר קרובים לשעתיים. אז זהו, אז שאלון סיום קצר, זה, אתה רק אומר מילה וזהו, ואנחנו מסיימים, מבטיח. טוב, דמות אחת בעולם, בעולם הכדורגל, שהיית יושב איתה לבירה, או קפה, אם אתה לא שותה אלכוהול. וואו, לא, היום אפשר בירה, פעם זה היה קפה, אני לא הייתי שותה אלכוהול. היום הייתי יושב עם גל אלברמן, כי אני רואה את העבודה המדהימה שהוא עושה במכבי חיפה, וזה בדיוק הדרך שאני מנסה לצלול לעצמי במחלקות הנוער ובמה שאני עובד היום. וזה לבירה היום, ולקפה של פעם הייתי יושב עם ג'נארו גטוסו. וואי. הוא היה מודל ההשראה שלך אז? כן, הוא היה האליל שלי, ואחרי זה שכבר, אתה יודע, הוא כבר היה בשלי הקריירה, הייתי אוהב לראות הרבה את גם הכלל וגם פירלו, גם בתפקיד הזה. השחקן הכי טוב ששיחקת איתו, נראה לי שיהיה לך קשה, כי אתה כזה, אתה יודע, אתה לא אוהב לפגוע באנשים. לא, זה לא יש לפגוע, עברתי הרבה שחקנים, גם בשריף, ברזילאים, שאני אומר לך, אין כוכבים כאלה, באמת. אני חושב שמבחינת שחקן בכללי, שזה אומר התנהלות, מקצוענות, ורמת הכדורגל שלו, אני חושב שז'רום לרואה, שעליתי לבוגרים, והוא היה... הוא לקח אותי תחת חסותו, הוא אחד השחקנים הכי שלמים ששיחקתי איתם. הכי טובים, אני יכול להגיד לך שברק יצחקי, אלירן עטר, אבירם ברוכיין, אירן זהבי, יוסי בניון כמובן, עם שחקנים מתחילת כישרון, שמאוד נהניתי לשחק איתם, אבל ז'רום לרואה הוא כמודל של שחקן אמיתי. השחקן הכי טוב ששיחקת נגדו? וואו, אריקסון, אריק למלה, גרי בל, מכובד. כן, טוטנאם, בגדול היו שם כוכבים. הקשר הכי טוב בעולם כיום? אוף. ומי אתה אוהב לראות את המשחק שלו? אתה לא, מה, אתה לא רואה כדורגל? אני חושב קנטה. הוא פצוע כבר. אתה אוהב את הקשרים התזזתיים האלה, כן. לא, אתה שואל בכללי, אני חושב שקנטה הוא הקשר המודרני. היום בישראל, הקשר הכי טוב, האחורי, או קשר העתיד של ישראל, מי אתה רואה מוביל את הנבחרת שלנו? תראה, אני יכול להגיד לך שאני, כשקראתי את הרצועה במכבי חיפה, אז נטע לוי בדיוק עלה מהנוער לבוגרים, על התפר. ואני פתחתי את הדלת בזה שנקרא לי הרצועה במכבי חיפה, ומאז זה היסטוריה. אני חושב שנטע לוי הוא עשה התקדמות מדהימה לאורך השנים, ואני חושב שבאמת הוא היום, כקשר אחורי, הוא באמת מהקשרים המובילים והמודרניים בישראל, ואני חושב שהוא גם ייתן טון גם בנבחרת, ואני חושב שהוא עשה החלטה טובה מאוד עבורו. אני גם דיברתי איתו לפני שהוא חתם ביפן, ואמרתי לו שלא לחשוב פעמיים, כי זה בדיוק הייתה התאבדות שלי לארצות הברית, חוויות זה חלק מקריירה, ובסוף זוכרים את זה, וזהו, אני חושב שבגדול נטע לוי, ומי עוד יכול להיות? גנדלמן? גנדלמן, אני חושב שהוא לגמרי, כן, דור העתיד של, תראה, נטע לוי הוא הרבה יותר מעוצב, גנדלמן הוא, אני חושב שהוא באמת דור העתיד של הכדורגל הישראלי, הוא גם מאוד מגוון, אני חושב במספר עמדות. הזכרנו את זה אז, אבל לא נרחיב, היית נותן לערן זהבי חדר לבד בנבחרת? אני, יש לי, תקשיב, אני היום כבקובע של מאמן, לפעמים אומרים שצריך לתפוס את הגנב, צריך להוריד אותו מהעץ. אז בשביל שהנבחרת תצליח, ואני חושב לטובת הנבחרת, אני חושב שאירן צריך להיות שם. אני מבין לגמרי את יוסי מזרחי, את יוסי, סליחה, אני מרגיש לגמרי את יוסי בניון ואת אלון חזן,
שאני גם מאוד אוהב את אלון חזן, אנחנו גם בקשר טוב, אני חושב שהוא עשה דרך מדהימה לאורך כל מחלקות הנוער של הנבחרות, שזה הוא בדיוק מה שמייצג את הנבחרת הבוגרת, שהוא כמו כפפה ליד שם, ויוסי עם כל מה שעבר לאורך השנים שלו שם, מבחינת כשחקן, אני מאוד מעריך אותם, אני פשוט חושב שאם השיח היה שונה, אני לא הייתי בתוך השיחות בין ערן, לבין יוסי ואלון, והיו מנסים להוריד את, כמו שאני אומר, את הגנב מהעץ, כולם היו מרוויחים. אני יכול להבין את ההתנהלות שהם רוצים שכולם ישנו בזוגות, וכולם יאכלו באותו חדר אוכל ביחד, ולא יהיה ערבים ויהודים, ויהיה אחדות, וכולם יהיו שווים. קצת צרם לי לקראת הסוף, שהוא אמר שערן היה מוכן לרדת לבד מהעץ, והוא אמר שהוא מוכן כל השבוע לישון עם זוג, אפילו עם השחקן הכי צעיר, עם אוסקר גלוך, ואז בלילה שלפני משחק, אתה אומר, היית נותן לו בלילה שלפני משחק לישון לבד. אם מקצועית הוא טוב לי, ואני יודע שהוא מקצוען, ואני יודע שהוא עושה את זה למטרות הנבחרת, כי הוא לא עושה את זה בשביל, הוא עושה את זה בשביל להכין את הגוף שלו הכי טוב, והוא לא רוצה להפיע, יש לו את, אתה יודע, את אני יכול להגיד שבחול, גם אני בשריף שסרתי, וגם בארצות הברית שבניו יורק, הייתי בניו יורק, היינו בחדרים זוגיים, ובשירים שהייתי מבקש חדר לבד, היו מביאים לי חדר לבד. כי אני גם הייתי משוגע, הייתי עוד לשים לדודו אהרון באותה תקופה, ולשמוע מוזיקה, ולקום מוקדם לעשות בטיחות. לא היה מזה אישו גדול. אפשר לקחת את הצד של יוסי ואלון, אפשר לקחת את הצד של ערן, שהוא דבק במקצוענות שלו וביושר שלו. זה היושר של אלון ושל יוסי, וזה היושר של ערן, שניהם צודקים, שניהם אומרים את האמת שלהם, אף אחד לא משקר פה. כן. אני חושב שלטובת הנבחרת, הם היו צריכים לרדת כל אחד קצת מהעץ, לטובת הנבחרת. ואם את בנימה, אתה יודע, לא בחלילה בזה, אם להיות ישר, אם מאוד היו זקוקים לערן מבחינה מקצועית, אני חושב שזה היה נפטר הרבה יותר מהר. אני חושב שפה תמונה אולי פה תמון הכלב, איך אומרים? אני חושב שאלון חזן ויוסי בניון מיידים, חושבים שנבחרת ישראל עדיף לה לטווח הארוך לא להזמין את ערן זהבי. זה בסדר גמור, זה לגיטימי שהם מסתכלים רחוק והם רואים גם את מחלקות, את הנבחרת הצעירה ורואים דור עתיד. אם אתה שואל אותי, אין גיל לשחקן כדורגל, וערן הוא מקצוען, הוא סופר מקצוען, הוא לא מקצוען, ואחת הסיבות שהוא ויתר על החלום שלו, והוא עוד כמה אוהב את נבחרת ישראל, זה בגלל שהוא חשוב לו המקצוענות הזאת, אז אני חושב שפה כן היו יכולים להסתדר מעט. אני שוב חושב שאם זה היה, אתה יודע, העניין המקצועי פה היה דגש יותר משמעותי, אז כן היו מגיעים להבנות. אבל חבל, חבל בסופו של דבר, כי אנחנו רוצים לראות את הנבחרת תצליח. תראה, אם יוסי ואלון והחבר'ה בנבחרת יגיעו למטרה שלהם, אז כולם יגידו שאלון ויוסי גדולים, כי זה ספוט וזה כדורגל, ואם בסופו של דבר לא יגידו, הם יתעסקו בשטויות, כי איראן כן היה יכול בנבחרת. אני חושב שאיראן כן יכול לתרום לנבחרת, אבל זה כבר נושא שדשנו בו יותר מדי. אני רק אסכם את זה, אני חושב שהדרך הייתה יכולה להיות קצת יותר טובה, אבל שנייה, לגמרי, כי גם זה הבסיס. זה הבסיס, זה התרבות ספורט, זה ההבדל בינינו לבין האמריקאים ולבין האירופאים, התרבות ספורט, וככה שחקנים גדולים לא צריכים לפרוש. מסכים איתך? שאלה אחרונה, איפה אתה עוד 5 שנים? אני מקבל הרבה הצעות להיות מנהל מקצועי של מחלקות נוער, ומאמן מחוננים, קיבלתי כבר גם במספר מועדונים גדולים בארץ. אני כרגע פיתחתי לעצמי איזה נקודת סטארט-אפ קטן שלי, של באמת, זה הרבה מעבר לאימון אישי, זה ליווי, זה באמת, זה הרבה מעבר. ביום שאני אקבל את ההצעה הנכונה, אני חושב שאני אהיה שם. יש לי תשוקה מטורפת וידע שלא פחות חשוב לקדם שחקנים צעירים ומחלקות נוער. אני חושב שבראייה לעתיד, זה התחום שאני רוצה להיות מאמן או משהו בסגנון הזה. אני יודע שיש לי את זה, בברידים ובעצמות. אני מאחל לך המון בהצלחה, ורוצה להגיד לך לא רק תודה על זה שאתה הגעת, אלא שאנחנו מדברים 2:05, זה אחד הפרקים הארוכים ביותר, אבל היה כל כך כיף לדבר איתך, מעניין, מרתק, מצחיק, ומרגש, אני חייב להגיד. חפרתי לך הרבה.
חפרתי לך הרבה, אבל כנראה שבאמת נהנית, והיה לי לעונג, אם עברנו שעתיים ומשהו, אז היה לי לעונג. היה לי כיף, אז תודה רבה, ובהצלחה בפיתוח דור העתיד של כדורגל הישראלי, ואני אפרד מהמאזינים, תודה לכם שהייתם איתנו, תודה שאתם משתפים מאזינים, וכמו תמיד אתם מוזמנים לשלוח לנו פידבק, להיפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמרו על עצמכם, יאללה, ביי.